בני האדם מספרים שעולם החרקים הוא עולם מלא מסתורים. זה לא כל כך מדויק. חיי החגב למשל הם לא תמיד משעשים. דברי הבל, רק עבודה בלי שעשועים עושה את החיים משעממים. בסדר? למקומות! נתיילים, נתנותים! אסנטה סנה, עוד בננה, נבדנה, נבדנה, נבדנה. די כבר, מה פירוש כל השטויות האלה? פירוש הדבר שאתה בבון, ואני לא. מחתול עשיר, לא סליחה, מחתול של משפחה עשירה. בבקשה, סייקס, הם יביאו לי את הכסף הלילה, אם מחזיר להם את החתול הזה! מיד נדביק אותה לקיר! ונבשל אותה בסיר! בתוספת תבלינים! סבא שלך היה אומר, החיים זוכרים את המתים במתנות שהם משאירים לילדיהם. היומן הזה הוא מתנתו לך, מיילו. סלחי לי חמודה קטנה, מעולם לא חשבת לגנוב את כספך. זהו בדיוק, ובזה אתה שונה מוולדמורט. לא רק הכישורים שלנו מראים מי אנחנו באמת, אלא הבחירות שלנו.